מעלות אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מאימה עושה שמיים וארץ אל ייתן למות רגליך אל ינום שומריך הנה לא ינום ולא ישן שומר השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה, והריח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור. את נפשך השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מאימה שעושה שמיים וארץ אל ייתן למות רגליך שומרך הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל השם שומרך השם צילך על יד האגרוף שחפן את הברזל הברזל שהיה לנשק החזון הייאוש והמרד והם ברי הלבב, והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. נזכור את טילי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים. נזכור חי את מיטב, כי הנה הם. רק אלוהים שומע הכאב עולה מתוך הנשמה אדם נופל לפני שהוא שוקע בתפילה קטנה חותך את הדממה שמה ישראל אלוהי אתה כל יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל בעיניי דימה הלב בוכה בשקט וכשהלב שותק הנשמה זועקת ישראל אלוהי עכשיו אני לבד חזק אותי אלוהי עשה שלא אפחד הכאב
מנובמבר 1942 ועד יולי 1942 שקע כגטו חיים. קרוב לחצי מיליון יהודים הוכנסו לבין החומות במטרה שטנית אחת, איבוד צלם האנוש והחיים. העולם היה אז פח אשפה, ואני נברתי בו למצוא מחייתי. חיפשתי רק קליפת תפוח אדמה או פת לחם, והייתי מפורר אותה, פירורים פירורים. כל שעה פירור, כל שעה פירור. התייחדות עם לחם וזמן. וגם לחברי נתתי פירור, כי הוא גסס לעיניי, ואני גבעתי לצידו. יום יום, שעה שעה, על אפם וחמתם של רוצחיי, גססתי לאיתי, ונהניתי מכל פירור, של לחם וזמן, שהלכו ועזלו. הרושת בטח הרושת. הוצאת מביתך, עבר באש את כלי הבית. אל תנחיל ירושה לרוצחים. אל תלך מרצונך למות. על התנגדות בגטאות נאמר. התנגדות היא לא רק מרד. התנגדות היא גם ברוח. התנגד. מי שאבריח כיתר לחם. התנגד. מי שלימד בחשאי. התנגד. מי שכתב והפיץ אלון מחתרת שהזיר וקרא אשליות. התנגד. מי שהגניב ספר תורה. התנגד. מי הבריח נרדפים מארץ לארץ. התנגד. מי שהושיט עזרה לראוי לה ממנו. התנגד. מי שאמר מילים שקירבו את קיצו. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים מעייני החוכמה תביא להם את התקווה. ערים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולים יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים. מה יש שם שאין פה, שאל אותי עובר, מה בלב אתה שומר? קשיש העיר שעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו, כשהעובד כל כך קשה לא אומר דבר, ערים ראשי אל המחר. ערים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא מאין יבוא עזרי. יזכור, יזכור עם ישראל את קהילות הקודש בארצות הגולה שנעקרו, שנחרבו ושנמחקו, את בניו האומתים, קורבנות ממלכת הרשע, שעונו עינויי גוף ונפש במחנות ההסגר, שגורשו לארץ גזרה ולא נודו עקבותיהם, שנרצחו בהמון, בשווקים וברחובות, שהובלו לטבח בקרונות מוות, שנגברו חיים. לפעמים אין לי כוח בעולמך להיות, אנא מפניך אסתתר, מה אתן, מה אצדק, מה אדבר. חנון ורחום אין לפניך גלוי,
כאן יהודי שהלכו את השערה הוא תלוי נחם בעצמות ביאוש המחרסם כתולת השמחה נסתלקה ממני וגם הדעת קולות מעבר לא חשים לי לעצור אבל אני מוסיף החושך לחתור ושואל ומבקש הייתי כלום בעיניהם, גם בתור בשר לשריפה. לא גדולה, לא יפה, לא רזה במיוחד, או רעה. לא ילדה, לא נערה, ולא אישה. חמקתי בשורה האחרונה, בלי לעורר תגובה. רוגז, שנאה, רצון לנקמה, האנשה. לא, לא הייתי ראויה לדבר. היום הזה הוא ההתחלה. דף חדש אתה נוגע ביום הזה תישא תפילה תדע שיש מי ששומע אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת אל תוותר מיד אם לא עכשיו אולי עוד שנה תחשוב אתה יכול אחרת והתשובה לשאלה בתוכך היא מסתתרת אל תוותר עכשיו כי לא עבדה לך הדרך אל תוותר עכשיו אם לא היום אולי עוד שנה שלך כשהתקווה בלב בוערת יש בדידות יש כאב והתקווה איתך נשארת אל תאבד אותה תשמור עליה ומה יהיה מחר אין איש יודע מעצמך אתה בחרת ביום הזה ניצח
כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם ורציתי לעלות נקבות בתוכי יורדות מתחתיי והרוח קרה ונואשת הקפיאה אותי הכבידה עליי ולרגע יכולתי לגוע בקצה הכאב האפור ורציתי לעלות השמיים כחולים מעלינו מלאים באורות אולי יום אחד אוכל גם אני לראות לראות ונפלתי לארץ בשקט עצמתי עיניי עטמתי ליבי לדעת היא רוצה פונה אומרת לאלה לגרמנים מעל היי דוד מדוע חול תשפוך לתוכניי בכלל גאה בצחוק הדוד עליי ועוד הרבה לשפוך אבוי לי אוי לי עליה ועל עמי הזאת שלושה עצים עדות ראו עצים סקופי קומות עתה ינידו צמרתם על בור של עצמות ובאו לכאן מתוך העיר זקופים בני תום והופשטו גופיפיהם עדי תכלית תורה ובור חפור בשביל כולם חיכה מוכן זה כבר ולאה להקטנטנה דבר היא לא הבינה לא שרף נוטף מן העצים דם עלי כל בד בניי שלי יונים זקות חיים אתם לעד אבותו בנים סבתות ונכדים הלב של אמא מתפוצץ מי אשם לא מי אשם לי מי פורד ממי אבא בוכה בן בוכה
בשלכת עץ עומד לבדו ברוח, אין לו רגע חם ואין לו צל. לפעמים גם הוא רוצה להרגיש בטוח, ולא כמו פרח שנובל. ולפעמים הזמן בוחן אותנו, מניח לרגלינו מכשולים, אך לנו יש את הכוחות שלנו. נראה לו שאנחנו יכולים לראות את הכאב. מניח לרגלינו מכשולים, אך לנו יש את הכוחות שלנו, נראה לו שאנחנו יכולים לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים, להיצמד אל החיים חזק, לא לוותר, להאמין בכל הלב שיהיה אותו, ושלמרות הכל אנחנו נתגבר. אלוהים רואה הכל, משגיח מלמעלה, שלא נאבד את התקווה. וגם אם לפעמים כואב, צריך ללכת הלאה, אין דבר, הכל רק לטובה. ולפעמים הזמן בוחן אותנו, מניח לרגלינו מכשולים, אך לנו יש את הכוחות שלנו, נראה לו שאנחנו יכולים. כל עוד בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה, עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות אלפיים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים, להיות עם חופשי בארצנו.